לפני 40 שנה מת מלך הרוקנרול, אלוויס פרסלי, הלך לעולמו בגיל 42 בלבד, בקיץ 1977, כשהוא מותיר אחריו שורה אינסופית של להיטים, סרטים, וכמובן מעריצים מסורים שמבכים יפה לך. כן. חדש. אני גם מבכה את מותו בטרם עת. נכון. אז אומנם סיפור חייו הפך מעט טרגי, אבל בתחילת דרכו אלוויס היה זה שבישר על המהפכה המוזיקלית החדשה ויצר גלי היסטריה שלא נראו כמותם. בואו נצפה בקטע מתוך יומן החדשות מוביטון מ-1956 ונראה איך התקבל אלוויס בזמן אמת. Local boy makes good. Elvis the Pelvis Presley, king of rock and roll, returns to Tupelo, Mississippi. Advance sales of his new disc top the million, a record of the record business. The local girls went crazy. One leapt on the stage and the cops had to stop her from jumping on his blue suede shoes. They just love him to death. But perhaps Elvis has had too much rough adoration. For instance, his first picture is called Love Me Tender. כן, אז על מנת לבכות את המלך ולסרטט קווים לדמותו, איתנו באולפן שניים, דודי פתי מאיר, עיתונאי וחוקר תרבות, ויצחק כתובי, מייסד ויושב ראש לשעבר של מועדון מעריצי אלוויס ישראל, בישראל. שלום לשניכם. שלום. מה נשמע? בוא נתחיל איתך, דודי, כחוקר אלוויס. 40 שנה אחר כך, כן, הוא עדיין יש לו מקום בפנתיאון של התרבות? תמיד היה לו. כן. תשמע, אלוויס מתחילת דרכו כבר חולל מהפכה בכל מה שהוא עשה. הוא לא היה רק זמר, הוא הגדיר תרבות שלמה. הוא המציא את הרוקנרול. הוא המציא את הרוקנרול למעשה. תשמע, אי אפשר להגיד שהוא המציא את הרוקנרול, כי הרוקנרול מושתת על הבלוזים. הוא לקח את הבלוזים השחורים. הוא לקח את הריתם עם בלוז, והפך אותו לרוקנרול. הביא אותו מהשחורים לבנים, מהגטו. אבל בוא נגיד שהשחורים האשימו... במרכאות האשימו אותו שהוא גנב להם את המוזיקה השחורה, אבל למעשה הוא היה זה שסדק את התרבות השמרנית באותה תקופה. והוא למעשה לקח את המוזיקה שהייתה בשוליים עד תקופה מסוימת, והעביר אותה לקהל הרחב. הוא למעשה זה שיצר את הכל, את ה-R&B, את הרוקנרול, מה שאמרת. מה הדבר הכי מפתיע על אלוויס שרבים לא יודעים? אני עשיתי תחקיר למעריב לפני כמה ימים, שהוא היה יהודי. יש לו שורשים יהודיים, סבתא של אמא שלו הייתה יהודייה, הוא נשא מגן דוד ושרשרת של חי בעברית על ה... כן, אבל ליד, אני קראתי את התחקיר שלך, באמת מאוד נחמד, השורשים היהודיים וזה, אבל זה לא כל כך מוכח, הוא עצמו לא הגדיר את עצמו כיהודי. נכון. הוא לבש את המגן דוד, הלבש, מבחינתי שהיה יהודי בכיף, אבל הוא לבש צלב ומגן דוד, כי הוא רצה להגן על עצמו מפני כל האלים נכון, שהוא הגיע לגן עדן. מצד שני, מצד, כן, כן. זה כן. מלך, אתה מבין, הוא מסתדר עם כולם. אבל מצד שני גם כתוב שם שלמעשה הוא... הוא כזה הוכרח על ידי קולונל טום פארקר, המנהל שלו, להראות התבוללות, סוג של התבוללות. טוב, זה לא מעניין, זה שהוא היה יהודי, זה באמת הערת שוליים בערך... ההיסטורי שלו. כן, בדיוק, בערך של אלוויס. היום, כשאתה מסתכל על הרוקנרול היום, ועל הפופ, אתה רואה עדיין שרידים לאלוויס? תמיד, אני אישית, בכל פעם שאני רואה אמנים כמו ג'סטין ביבר, למשל, בפרפורמנס שלו על הבמה, תמיד רואה איזה... סוג של השפעה מאלוויס. זה לא, לאו דווקא יכול להיות משהו ענק, זה יכול להיות גם משהו מינורי מאוד, אבל בשואו תמיד אני מחפש את האלמנטים שאלוויס השריש. מה הדבר הכי חשוב שאלוויס השאיר לנו? ממש ספציפית, בלוק, בפרובוקטיביות? אפשר קודם כל להגיד את המוזיקה, כי יש פה שירים נצחיים שדורות על גבי דורות גדלים וימשיכו לגדול אחריהם. וגם הוא היה הגדיר צו של אופנה. באותה תקופה כולם רצו לראות ככה, עם הפאות לחיי, עם הבלורית. ולמעשה הוא סימל מהפכה, הוא היה מרדן. לא היה כוכב רוקנרול לפניו, הוא בעצם טבע. הוא שם את השבלונה, ומאז כולם בעצם הולכים בדרכת. ההתמכרויות, העליות, הירידות. סקס, סמים ורוקנרול, זה הוא המציא. כן, ועשה הכל משלושתם. יצחק, מה שלומך? תגיד, איך החיבור שלך התחיל לאלוויס? אצלי זה התחיל בערך בגיל 13-13 וחצי, כאשר אחי שיותר גדול ממני בשלוש שנים קנה טייפ רקורדר, בזמנו זה היה עם הסלילים. כן. הוא גם כמובן לא הרשה לי לגעת בזה, אבל אני הייתי בחווה פותח ושומע, וככה נכנסתי לשירים שלו. אוקיי.
שמעת עוד מוזיקה, איך רק אלוויס נשאר בך עד היום, בכזאת עוצמה? כי אי אפשר להשוות בין אלוויס, עם כל הכבוד, לזמרים שהיו בתקופתו או שבאו אחריו. אלוויס הוא אחד ויחיד, אני חושב, שעוד המון, המון דורות אחרינו, לא מאמין שיקום אחד בקנה מידה שלו, גם יהיה לו מראה חתיכי כזה ברמות. גם הקול שלו יהיה כל כך משלהב, עם רגש, בעומק. כמו ש... אם נגיד את זה במילה, קול שמפריח שממות. נכון. תגיד, אנחנו יודעים שעכשיו יש בעולם כנסים של חקייני אלוויס, ואנשים, אתה יודע, זה תת-תרבות שלמה של אנשים שמתלבשים. על מה אתם מדברים כשאתם בכנסי חקייני אלוויס? על התורה שלו, על השירים, על המילים, על החיקויים? אנחנו בעיקר שרים ורוקדים, עושים חידונים, וזה עוד מהתקופה שאני הקמתי את המועדון המעריצים בשנת 1995, והיו לנו המון, בזמנו, עשינו המון מסיבות, והיה המון רייטינג, והופענו בעשרות תוכניות טלוויזיה מיד בכל הערוצים. זכית גם בתחרות שקשורה לאלוויס, לא? ספר. כן, זכיתי בשנת 2007, הייתה תחרות מטעם עיתון מעריב וערוץ TCM לדמיון לאלוויס, ולשמחתי אני זכיתי מקום ראשון, וזכיתי טיסה בית מלון לשבוע בגרייסלנד. איזה כיף לך. ועם הכניסה לגרייסלנד, וזו הייתה חוויה, חלום חיי, וזו פעם ראשונה כמובן, פעם ראשונה ואחרונה מאז. יש גם מיתוס שאלוויס בעצמו, פעם אחת ניגש לתחרות חקייני אלוויס והגיע עד מקום שני. כן, יש, קראתי על זה, נדמה לי אפילו מקום רביעי, אם אני לא טועה. שיר אהוב של אלוויס? זה כמו שאתה, אני יודע. תשאל את האמא מי את אוהבת, איזה ילדים. אני אוהב, אבל אני יכול להגיד כמה שירים שאני יכול לאהוב ואוהב. אין זאת אהבה ילדונת, אילו את. אני אוהב שאתה משתמש בעברית, אינך צריכה לומר שאת אוהבת אותי, ועוד הרבה שירים יפים וטובים. היה לו איזה כ-700-800 שירים הוא עשה ב-23 שנות קריירה. היום זה 23 לא נחשב הרבה, וגם אנחנו לא סופרים את כל הברערה, את כל הסרטים. אני רוצה למחות על כך, זה לא ברערה. קודם כל היה לו 33 סרטים, היו איזה שתיים, אולי שתיים מהם שלא היו ברמה בדי מספקת, אבל הוא גם היה שחקן טוב. לא, היה שחקן טוב, והיה לו גם סרטים יפים. ואגב, המגן דוד היה לו גם על המצבה, אחר כך הורידו אותה. טוב, אז אלוויס, לנוח בשלום על משכבך, ותודה לשניכם, ותמשיכו לאהוב אותו, ולכל מי שרוצה להמשיך לזכור ולאהוב אותו. מחר בחצות, במסגרת התוכנית ספיישל של חצות, ישדר דודי פטימר יחד עם קובי מנורה תוכנית משותפת על אלוויס, ובהם ישדרו את מיטב הלהיטים של המלך. סיימנו בנימה תוגתית זו, חמש מקורי, אחרינו שש כלכלי עם דוב גילארד, אבל לפני זה מבזק עם זוהר סדן.